מה, אז בואי נחזור על השאלה שלך בקצרה. את שואלת בזוגיות, האם צריך שהם יתאימו אחד לשני, או שצריך שהדרך תהיה משותפת, נכון? כי מה אמר הרבי? הרבי אמר, אתה יודע, אנשים חילונים, אני אפתח את זה, בסדר, אנשים חילונים, הם כדי שיאהבו אחד את השני, הם צריכים שתהיה ביניהם התאמה, שאהבו את המקצוע אחד של השני, שאהבו את התכונות אחד של השני, שהם תחומים המשותפים. אבל אחד היתרונות ומחאות או היוצא דופן שיש ביהדות, שפרד שיש לך חזון משותף, אז אתם לא חייבים להסכים על הכל. מה שחשוב שאתם מסכים על הדרך. נכון? עכשיו את שואלת מה אנחנו אומרים על זה. עכשיו תסתכלו. אמרנו את השאלה? כן. עכשיו תראו איך עובד העולם. שאלה נובעת מנפרדות, תמיד. מה זאת אומרת שאלה נובעת מנפרדות? כדי שתהיה שאלה, חייבים להיות לנו שני דברים שונים. כי אם לא היו שני דברים שונים, לא הייתה שאלה. עכשיו, מה שני הדברים השונים? תפיסה אחת אומרת שהם צריכים להסתכל אחד על השני וצריכים להתאים. תפיסה שנייה אומרת, לא, הם לא צריכים להסתכל אחד על השני, צריך שתהיה להם דרך משותפת. עכשיו, את שואלת, מה, בעד זה, נגד זה? אבל כל השאלה שלך נובעת מכך שאת עושה הפרדה בין שהם מסתכלים אחד על השני, לבין ששניהם מסתכלים על הדרך המשותפת, נכון? זה בעצם מה שאת שואלת. זאת אומרת, מה חשוב יותר? תשובה. מצד אמת אין הבדל בכלל בין הדברים האלה, כי זה אותו דבר רק בצורות אחרות. כל בני האדם בעולם מסתכלים תמיד על מה שהכי חשוב להם. אלא מה? שאצל הבן אדם דתי הכי חשוב לו, זה מה יהיה בעולם הבא. ולכן, כמו נגיד ששני אנשים מקימים עסק, למטרה כלכלית בלבד, נגיד אחד נגיד פלסטיני ואחד יהודי, ונגיד שהם רוצים להרוג אחד את השני, אבל הם מקימים עסק, ולמה הם עושים עסק משותף? בשביל הכסף. כי מטרת העסק זה להרוויח כסף, הם רוצים כסף, אז הם שוכחים את האינטרסים למען הדרך, נכון? עכשיו, אבל למה זה קורה? כי בעצם זה משרת את מה שהם באמת רוצים. בסופו של דבר, כולם בזוגיות, אתה מחפש את מי שמשרת הכי הרבה את האינטרס שלך. מה זאת אומרת? נגיד אצל הדתיים, שבן אדם אומר, אני רוצה את העולם הבא, זה הביזנס שלו, יש לו ביזנס. הוא עכשיו צריך לאסוף לעולם הבא כמה שיותר מצוות, כמה שיותר זכויות. זה הביזנס שלו, זה העסק שלו. אז הוא אומר למישהי, את יודעת, אני מקים עסק שבו אני עכשיו צריך לקנות כרטיסים בגן עדן למקום יותר טוב. את יכולה לספק לי את האופציה הזאת? אומרת לו, כן, אני אתן לך ללמוד תורה, אני אעזור לך לך. הוא אומר, אם את תעזרי לי שבעולם הבא יהיה לי עולם הבא יותר טוב, אז בשביל הביזנס אני מוכן, לא אכפת לי מי, את לא אכפת לי זה. אבל בתכלס, זה לא שהוא אוהב אותה. עכשיו, גם אם הוא היה מסתכל עליה, גם אצל החילוני, גם אם אין לו עולם הבא, בסופו של דבר אתה תמיד עושה בשביל האינטרס שלך. אתה בסוף רוצה משהו מסוים, ומי שמשרת אותו הכי הרבה אתה עושה את זה. כל מה שהוא בעצם אמר, שאצל הדתיים במרכאות, יש לך מטרה שהיא מעבר לחיי העולם הזה. אבל בסוף, רגע, אבל בסוף אין הבדל. בסופו של דבר אתה נמצא עם הבן אדם בשביל המטרה, זה לא משנה לצאות הגלגל. את מבינה? מה הבנת? כי את ניסית להציג את זה כשני קונטרסטים. הנה, יש לנו אחד חושב על הדרך, ואחד חושב על ההווה. אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון, כי שניהם... עכשיו תבינו. כל שאלה... תתרכזו, תתרכזו. תתרכזו משהו בלוגיקה. כל שאלה בעולם... חכי. אני אוכל? חכי. כל שאלה בעולם... נובעת מהנחת עבודה של נפרדות. תמיד, תמיד חייב להיות שני הפכים כזה. עכשיו, מה שאתה, אם אתה רוצה לדעת את האמת, תמיד תחפש אם בכלל יש נפרדות. אם תתבונן מספיק, תראה שאין נפרדות. שהצד הזה והצד הזה, שניהם לחושים של משהו שלישי אחר. יש אחד, דבר אחד שהוא מחליט אם הזוגיות תהיה טובה או לא, ופעם אחת הוא מתבטא בכך שעכשיו טוב לך איתו, ופעם אחת הוא מתבטא בכך שאתה חושב שמחר יהיה לך טוב איתו. אבל זה בסוף זה אותו שיקול. זה לא שני שיקולים שונים. ברור שכל דבר שאנחנו עושים, ולא משנה אם אתה דתי או לא דתי, אתה עושה את זה בשביל שיהיה לך טוב. כן. אוקיי? אז פה, אין פה עניין של באמת זה לא סותר, אבל מה שכן סותר... מה שנראה כסותר. מה שסותר. מה שנראה לך כסותר. בעינייך זה נראה סותר. אולי בעיניי זה לא סותר. תגידי, מה שנראה לי כסותר. אני אומרת... מה זה נראה לי? זה אולי זה לא סותר. אולי מה לך יותר שכל להתבינה שזה לא סותר. רגע, תן לי להסביר את עצמי בסוף. אנשים, בפועל, רואים במציאות
דברים שעובדים ויש דברים שלא עובדים, כן? זאת אומרת, נגיד אם... לדוגמה, כן. או, אז מה השאלה? דוגמה, אני נותן דוגמה לזוגיות של חילונים לעומת זוגיות של דתיים. אם למשל מסתכלים על זה... שניים עובדים כל זמן שיש אינטרס. כן, אבל למה זה סותר? כי אם בן אדם... למה זה סותר את מה? הדרך, הדרכים סותרות. אוקיי. מבחינתי, אתה אומר שזה אותו דבר, כי שניהם פועלים על פי אינטרס. מבחינתי, הדרכים סותרות. למה? כי פה החילונים ממוקדים, הוא ממוקד בה, היא ממוקדת בו. ואז מתישהו, ימאס להם. ושם, אצל הדתיים, הם מתחברים למין... לנצח. אני אסביר לך למה. רגע, תעצור. רגע, תעצור. תעצור, תעצמו. מה אתה לחוץ? אני לא חושב שזה עבדה קיצונית. תעצור, תעצור. את צודקת. תקשיבי. תקשיבי, כל מה שהם אמרו זה טעות. בסדר? עכשיו תקשיבי. אני אסביר את השאלה, אני אסביר את מה שאמרת יותר טוב. את אומרת, בעולם הזה... זה לא לומד, זה לא יעמד. מה? לא לומד. אתה לא לומד. לא לומד. כן, אתה לא מקשיב. אתה לא מרוכז. אתה בטוח. סוף עוד יום אחד אולי תבין. הנה יפה, עכשיו תסתכל. את אומרת משהו כזה, בעולם הזה יש אינטרסים סופיים, מוגבלים. אבל בעולם הבא, מתי תסיים את האינטרס שלך? עוד טריליון שנה. דיינו אף פעם לא תסיים אותו. בגלל שאף פעם לא תסיים אותו, לכן תמיד תישארו ביחד. נכון. עכשיו, זה נכון בעיקרון. זה נכון, למה זה נכון? אם המטרה שאתה בזוגיות היא כדי להשיג אינטרס שהוא מאוד גדול, ושאין שום סיכוי שתסיים להשיג אותו אף פעם, אז, כל, אז ממילא הזוגיות תמיד תשאר את האינטרס, ואז אתה תמיד תשאר בזה. לדוגמה, לדוגמה, נגיד שותפות שמקימים בעסק, אז אם המטרה היא להרוויח מיליון דולר, אז שתסיים את המיליון דולר, אתה יכול לפרק את העסק. אבל אם המטרה היא להרוויח כמה שיותר כסף, אז אתה יכול לפרק את העסק. כל זמן שהמטרה שלך זה להרוויח כמה שיותר כסף. כל זמן שלא תשתמע מהאינטרס. כל זמן שעדיין האינטרס שלך נשאר לבחן שאתה עושה. עכשיו, בחברה הדתית, מה שקורה במרכאות, זה שכאילו האינטרס גדול מטובת הצדדים. נכון? זה כאילו כמו שאומרים, טובת הארגון קודמת לטובתך כעובד. נכון. מה הארגון רוצה? מה אלוהים רוצה? זה מעל מה אני רוצה? מה אלוהים רוצה? אלוהים רוצה שלא נתגרש, לא נתגרש. נכון? זה נכון. כן, ברמה עובדת, זה נכון. ואם זה חילונים? השאלה היא... אז הם הכל עוד עם... רגע, רגע, שנייה, רגע, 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 קודם כל... רגע, שנייה, רגע, רגע. כל עוד רגע, אני נותן... רגע, חכי רגע, שנייה, חכי. אבל קודם כל זה אומר שבעצם הם שם, לא בגלל שהם אוהבים בכלל, יש להם סוג של אינטרס. אין להם שום קשר אליהם, יכול להיות שהם בכלל שונים אחד את השני, אבל אלוהים אמר שאני צריך לאהוב אותה, אז אני אוהב אותה. עכשיו, יש לזה יתרונות את אומרת משהו אחר. אני רואה שאני עושה. אני הבנתי, את אומרת משהו אחר. חכי, חכי. חכי, רגע, חכי. אל תעני, את איתי, תקשיבי. הנוסחה, קודם כל שאת אומרת, הנוסחה עובדת, השאלה לפי איזה קריטריונים החליטו שהיא עובדת או לא. את אומרת משהו אחר. את אומרת, מבחינה סטטיסטית, ככל ששני בני אדם נמצאים יותר זמן ביחד, ככה הסיכוי שבסוף שהם ירצו להיות אחד בחברת השני, קודם כל זה לוקח להם הרבה זמן להכיר. כי בחברה החילונית, במרכאות, אם אין לך אינטרס מיידי, תסר מפרק. אז אתה אומר, רגע, אבל אם רק הייתי נותן איזה צ'אנס, והייתי איתה עוד שנה, שנתיים, היינו מכירים ואולי מתפתח משהו. זה גם נכון עד כאן, זה נכון. עכשיו, את אומרת, זה יותר עובד. עובד לפי איזה קריטריון, עובד לפי קריטריון, נגיד שלא מתגרשים. עכשיו, נניח שאף אחד לא מתגרש בחברה הדתית, נניח. האם זה אומר שהזוגיות עובדת? Yeah. עכשיו, נניח שהזוגיות עובדת, אני אלך על הכן. אבל מי אמר שהזוגיות צריכה לעבוד? מי אמר שהאידיאל הוא שהזוגיות תעבוד? אולי האידיאל הוא שיהיה לך טוב עכשיו, ושלא תצטרך לסבול 3 שנים כדי לאהוב מישהו? השאלה, השאלה מה... לא משנה, בהנחה, אנחנו דיברנו, את לא דיברת, אנחנו דיברנו. לא. אני דיברתי. אמרתי בהנחה, בהנחה שנאמר, שזה נמדד לפי אם התגרשת או לא. נניח שזה נמדד לפי זה. מה זה קשור לה? אני בא להגיד, תקשיבי, מה שאני אומר זה בעצם כל הזמן מה שאת אומרת. מה שאני אומר... את אומרת, זה עובד, השיטה. השאלה היא עובד לפי איזה קריטריונים. השאלה, מה אתה רוצה להשיג? זאת השאלה בסוף. מה אתה בסוף רוצה להשיג? אם אתה לדוגמה רוצה, נגיד, לדוגמה, להתקרב לאלוהים, אז יכול להיות שבכלל אם אתה דתי, אתה מתקרב לאלוהים יותר. אבל אם אתה, נגיד, לדוגמה, רוצה יותר להכיר את עצמך, אז, אז יש דווקא יתרונות בזה שאתה לא חושב לטווח ארוך. לדוגמה, בן אדם שעובד לטווח ארוך, אז הרבה פעמים הוא בדרך עושה הרבה דברים שהוא לא רוצה בשביל לטווח הארוך.
אבל אם הוא חושב לטווח קצר, אז ככל שאתה חושב לטווח יותר קצר, ככה אתה עושה דברים שיותר חשובים לך לעכשיו. אבל אנשים בונים זוגיות לכתחילה כי הם רוצים, אם תגיד להם מראש שהם יתגרשו אחרי שנתיים, אולי הם לא יתחתנו, כאילו אנשים מתחתנים. תסתכלי שזה יהיה לטווח ארוך. תסתכלי, תסתכלי. קודם כל, אם היית שמה לב, אנחנו קודם פה אמרנו משהו אחר, לדוגמה. דיברנו על זה שלפעמים בן אדם אומר, אני מוכן להגיע לזה לשלוש דקות ולעזור. למה? כי לשלוש דקות זה שווה. יש הרבה אנשים שאם הם היו יודעים מראש, הם יישארו שנתיים, הם לא רוצים. אומר, אני רוצה רק לשלושה חודשים. יש גם שיקולים הפוכים. הכל לפי מה שאתה רוצה. אם מראש אתה מגדיר, אני רוצה לטווח ארוך, אז שם מבחינה סטטיסטית, יש סיכוי שזה יהיה לטווח יותר ארוך, אבל יש גם את החסרונות. אבל זה ברור. אבל יש גם חסרונות. אם זוגיות, הם לא רוצים להתגרש לכתחילה. זה ברור. שרואים את זה לטווח ארוך, בטח שזה ברור, מה אף אחד לא רוצה להתגרש? בואי נניח שאת צודקת, תקשיבי, תקשיבי. כולם רוצים אהבה נצחית כזאת. לא, לא, רגע, תעצרי, תעצרי, לא, תעצרי, תעצרי. תעצרו, רגע, תעצרו. מה, רוצים להתגרש? תקשיבי, רגע. תקשיבי, קודם כל אלה שאומרים לך את זה. אתם אומרות את זה מתוך... את רוצה להקשיב? תקשיבי שנייה, תקשיבי. שימי לב למה שאת אמרת. את אמרת, הם רוצים לטווח ארוך כי הם כולם רוצים לחוות אהבה או משהו כזה, נכון? נצחית. נצחית. עכשיו אני מסכים איתך, הם כולם טועים, הם מבלבלים את המוח. כל אחד ואחד פה היה מת להכיר מישהו סלש משהו, שהוא יאהב אותו לנצח ושהוא לא יצטרך אחר כך לחפש עוד פעם. הם רק מכחישים. לא, אני אומר רוצים, אבל יכולים לרצות גם מישהי לבינתיים לאהבה את השנתיים. למה לא יכול להיות שהיא טועה? למה לא יכול להיות שהיא טועה? רגע. זה האידיאל כאילו. רגע, למה לא יכול להיות שהיא רק טועה? כי כולם שאמרו... לא, כי היא מבטאת דבר אמיתי. ברמה הממשית שלנו, אתה אומר לפעמים עדיף להיות בזוגיות מקסימום שנה. אבל היא מבטאת צורך אמיתי, הבן אדם. שאלה. לא, לא, שאלה. מה, צורך אמיתי של כל בן אדם? תקשיבי, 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 תקשיבי. תקשיבי, תקשיבי שנייה. הצורך הוא של כולם. הצורה שבה משיגים את הצורך, זה שונה. היא חושבת שהיא תשיג את זה בזוגיות. ואת אומרת, אני צריך משהו אחר. כל אחד ואחד בעולם מחפש להכיר משהו שהוא לא יתפחד ממנו לעולם, שיהיה לו את זה טוב. את כל הזמן מחפש, נכון? משהו, מישהו. במקום לא מצומצם כל כך. משהו, מישהו. מה שאתה רוצה, גם שבסוף תהיה משהו. אבל הדבר הזה, אבל רגע, רגע, רגע. אבל הדבר הזה, אבל הדבר הזה, ותראו, תסתכלו, כל אחד ואחד פה, שאומר שמבחינתו האידיאל זה זוגיות לשלוש שנים, חמש שנים, עשרים שנה, מה אתה צריך לעשות? מי שאומר את זה, אתה לא אומר את זה? אז זה לא רלוונטי אליך, יפה. עכשיו, מי שאומר את זה, בתוך תוכו הוא אומר את זה כאילוץ. כי הוא לא מאמין שאפשר... הוא אומר, אין אפשרות, אז טוב, אז עדיף כבר ל-20 שנה ולא מעבר. אבל כל אחד ואחד היה מעדיף... זהו, אני איתך בקטע הזה. כל אחד ואחד היה מעדיף שיהיה מראש אופציה להערכה. כן. שיהיה אפשרות שגם אתה לא צריך לבדוק את האופציה להערכה, זה יישאר לך למצל, נכון? לא שאלה. היה רוצה עם מישהי... אבל אני אגלה לך סוד, זה גם לא קיים בעיקרון.